שבועיים בעיר זרה, גר בחצי דירה שכורה, חי מכל מה שבא ליד. איך אנשים יפים על בניינים נראים לך גדולים מהחיים, תמיד מאושרים, ידיים באוויר, טס מעל העיר, בוא תהיה מלך, מלך הלילה, רוח בפנים, כמה טוב לך בפנים. עכשיו אני בחדר, חזרתי מבית ספר, בחופש אני שותה בערך את זה 5 כוסות קפה ביום, הרבה על המחשב, הרבה בכל מיני שטויות כמו פייסבוק ויוטיוב, וזאת הגיטרה שלי, קיבלתי את זה מאחותי. זה משהו קטן שאיתמר ידיד טוב שלי פיסל. זה אמור להיות מדונה עם כובע של מדונה. אני אעשה לכם היכרות עם הגלריה שלי. זה מתוך הסרט קזבלנקה, זה פוסטר שמצאתי מחוץ לדלת שלנו בבית. אותו ידיד שפיסל את המדונה, צייר את זה. זה בעצם יונה, עם רגליים של יונה, גוף של יונה והפנים שלי. ותמיד כשאני מביאה חברים הביתה, אני אוהבת שאנחנו עולים לכאן. זו פינה כזאת שתמיד אפשר לדבר על הכל. והחלום שלי זה גם להביא לכאן בחורה. שנהיה פה ו... ונועה ונתקרב וכל השטויות. פה כולם ניזונים מבדידות. אין כבר שום דבר קדוש בעולם הזה. העולם עושה. هذا النمار شيتنا وانا ولايا انا هلأ رايحين اتولد مع ولادي ستاف الدوران لو ماشو غسلت ايديك مش انا باكل لحمة بس غسلت ايديك We know three more shots I'm going in Hey I'm on my level נעמל, אשכרה, אני מתחיל את הסיפור כמה דו. לא, יש לדחר בקמרה, רבי, אני טביעי, כיף מתולדת, כיף מתסוורת, כיף מבטפטף, כולה טביעי, דולי. היי! לאן מתחביני? כדיר. חדש. עד לבחר. וסמקטו. סמקטו מורג'נה. חדש פיחות. איזה מה, איזה שורבה? מה, זה פיחות, איזה? انا كان معي طب استنى ادخل ادخل الفلاش اول عشان يشوفوا كيف انت معانا وين ما دهتخا على هيوتي لسبيت اه بدك بدها ميضه كان شو لو افرى لك عشان ليستريت لمجال لو امور لافرى لي عشان لسبيت זה לא כבוד ולא בושה ולא כלום, זה מה שזה. בדיוק כמו שאין צעדות של סטרייטים, אני סטרייט, אני סטרייט, אני סטרייט. וזה לא אמור לעבוד מבחינתך או מבחינת משהו, מכשול, לכלום. אתמול צילמתי את אבא שלי. אני סופגת את כל הרעיונות האלה שלו וכל האידיאולוגיה הזאת מגיל צעיר. אני בקורונה הולכת בעקבותיו, אני בחרתי לא לשרת בצבא. אני בחרתי לעשות שירות לאומי, בעזרת השם, בסוף יובד, בסוף השנה הזאת, בשדה הקריאות, שזה ארגון של ערבים יהודים. בעיקרון, אבא שלי הוא המורה הכי טוב שלי, ממנו אני לומדת הכל על הכל. תגיד את כל הדרך, עשינו בחינם! תסתכל לי בעיניים, יאללה, תסתכל לי בעיניים. תסתכל לי בעיניים ותגיד שזה אני, אני כאן הפושע. הרי מזמן כבר נשבענו להציל חיים בשם אהבת ארצנו. נו, מה הלאה? שכחתי. עשינו על מתנס. מתנס שווי ווסך לנו. כאן פיין ברח פסטיבול לסקופה العربية. صراحة المتنس زي داري التانية هيك بحسها عشان بحسه عن جد زي داري التانية بعرف كلهم هناك وبحب اجي صباح الخير حبيب وجو وجو محلاء البلد بكل خوفش شد من مدرسة في قيطانات كنت اشتغل فيها وكتير كنت اتعلق بالولاد اعمل فعاليات للولاد الولاد كانوا يتعلقوا فيه كتير مرات زي مش دايما
كتير بحزن عدول الأولاد وحرش أطير كل خيل هرقاشة وإيش كان يعمل لي بس بقدر أقول إنه كان يعمل لي كذا أحس إنه أحس قيقة بنفسي لأنه إذا الأولاد نكشروا إلي بشوفهم هم المبسوطين وما عليهم خيوخ هذا إشي كتير بحسس الواحد مبسوط إنه قريم لواحد تاني يكون مبسوط זו אני, בכיתה ד' יושבת וקוראת משהו שכתבתי. גם בגיל הזה הייתי מאוד, פתחתי אחריות מאוד גדולה כלפי הסדר, כלפי הארגון. תמיד הייתי מגיעה הביתה מבית ספר, ישר עושה שיעורים, מה שלא קורה כל כך היום. בא לי למצוא איזשהו עניין, לספר איזה משהו כזה משהו מעניין, אבל לא עולה לי כלום מראש. מחר יום ראשון, חוזרים לשגרה, חוזרים לבית ספר. אני מבינה שהשנה הזאת היא ממש תהיה לטובתי, כי זה עוד שנה ככה לפני היציאה לעצמאות. וזהו, מקווה למצוא אהבה. מאוד מקווה למצוא אהבה. מאוד הלוואי, הלוואי גדול, מאוד בחורה שאני אוהב, שאת אוהב אותי. שתהיה בינינו כימיה טובה. מרגישה שבשנתיים וחצי האחרונות עברתי הרבה שינויים טובים, מאוד מאוד טובים. זה תהליך של בגרות כזה עם השנים, מתבגרים ומפתחים חסינויות לגבי דברים מסוימים. זה טוב, טוב מאוד. במתנס, ננצל את זה, נפיא פסנתר במתנס. חלס מדרסה, אוכל מלא שאל, קציר בסן העמילה היא הספר, ותנדב בעצם, נדב מה אולד. מן כמה מחלת, מיש בס מן יפה, כמן אולד, מסלן מן אפריקה, מן הודו, אולד מסקין. انا مكوفه انه عن جد انجح باللي بدي اعمله نכון كمان خايف يكون كوشي بس كوشي بس اغلبيه تقدم مكوفه انه يكون كمان كيف لانه انا عن جد الاشياء اللي بعملهم بحب اعملهم بكيف انه في بقول يا رايح على الشغل وما احلى بدي اشوف ناس وبحب الشغل مكوفه انه انا اصلح بالحياه